שלום לכל המעריצים שלי, לכל המורה היפת, כאן הוא היה סוזן בויל הישראלית. אני רוצה ללמד אתכם איך מתכוננים לאודיציה. דבר ראשון, אתם צריכים להגיע לאודיציה ולדעת את המילים בעל פה. אם לא, אתם יכולים לשים דף על כזה מחזיק כתבים כמו שאני שמתי, כי מי הם בכלל שאני אלמד בשבילם את המילים? דבר שלי שכדאי לעשות הוא לחמם את הכל, זה בקליפ אחר שבעצם אני מלמדת אתכם איך אנחנו עושים את ה-warm-up, את החימום הכל. דבר שלישי, אם יש לכם עוד אנשים בחדר שאתם יודעים שהם בעצם מתמודדים נגדכם, תחבלו להם. אם יש עם תווים, תגנבו לה את התווים. אם מישהי יש לה איפור, תעשו לה אותו. תגזרו לה את השיער, תעשו כל מה שצריך כדי לחבל לאחר. למה? ככה, תיכנסו ותגידו, הנה, באתי. אז אני ממליצה לכל מי שרוצה השראה להסתכל באודיציה שלי בתוכנית Israel Got Talent ופשוט להעתיק את הכל. אין דרך יותר טובה מזאת. משרת לחבות.